עוד ממצא מעניין שמלמד על המשמעות והחשיבות והייחוד של קודים בתורה, דילוגים שלצערנו אנשים לא מודעים לזה, הם רואים את הדברים בצורה שטחית, הם לא רואים את ההתנגדות לקודים, פשוט חוסר הבנה וידע של קבלה של תורה. והנה דוגמה מעניינת שמצא דוקטור קאס, נפטר, כל התאום עשה משהו מדהים, הוא מצא פעם אחת בתורה, שילוב של התורה, מצד אחד עם המקדש, מקדש והתורה ביחד, והמעניין ביותר שכל זה הופיע פעם אחת בתורה, בגימטריה של שם השם, יתקבב כ-26, והקשר ברור, הוא מצא את זה במיקום הנכון, בדיוק בחלום של יעקב, שראה בו עיני סולם מוצב ארצה לראש שמגיע השמיימה, וידעו מה שחזל אומרים כמובן במדרש ולטורים בגימטריה שהסולם, גם גימטריה מרמז על סיני, את הגימטריה על התורה, שישראל קיבלו את התורה שמחברת שמיים וארץ, יחד עם זה גם מסמל את התפילה, את הקורבנות, קורבנות כמובן שילו במקדש, ככה שקשר ברור עם התורה והמקדש, מה גם שחזל אומרים שכשאין מקדש אז השכינה שורה בארבע עמות של הלכה, כמו התורה והמקדש קדושים, קשורים, קדושת המקום, קדושת הזמן, כלומר הכל הולך ביחד. וציון, גם 26, שמחבר את זה, את המקום הזה, ומה שראה יעקב הבין שזה אין זה כי בית אלוקים, ממש המקדש זה המקום שהוא בחלום, כן? ככה שהתופעה המדהימה של 26 שם השם שמופיע בדילוג הזה, בדיוק החלום של יעקב, שזה בית המקדש והתורה, לפי המקדש שזה הסולם. כן, זה עוד פעם דוגמה אחרת למה שהיינו קודם, מספר 72, ראינו את ה-1820, שפשוט אדם עם קצת common sense, עם קצת מידות כמובן, רואה מיד את הייחוד והמיוחד של הקודם בתורה, וזה לא משהו שאפשר למצוא במובי דיק ומיוחד ושלום, זה לא צמצום של אותם מדענים, של אותם שחסרים את הידע, כן? אבל מי שיודע את הידע, יודע קצת קבלה, לא הרבה יודע תלמוד מדרש, רואה איך הכל משתלב בצורה מדהימה, באמת הקודם זה חלק מה... הקבלה, רמושי כדבר שמביא איזה אבולאפיה, רוקח, נצורה, כן, לפני הרבה זמן, וגם פילוסופיה בעיר, שבמובן, ורבינו בחיי. דוגמה אחרת מעניין של דורון ויצור מצא בעצם את האחדות עם האלוקים ביחד, למקום. באמת, המעניין גם פה שזה 26, שם השם, שזה שם של רחמים, שמלמד על הקשר בין הדין האלוקים, והאחדות, שמה ישראל השם, אלוקינו השם אחד, ישראל צריכים לדעת שהשם, שהוא רחמים, הוא גם אלוקים, הוא אחד, מה שאחדות האלוקים, עם גימטריה 26, גם יתקבב, כמו הופיע אמנם ב-27, אבל גם מעניין, ככה שורים בפירוש שיש לימודים חשובים בקודים בתורה, הרבה יותר מה שאנשים נדמה להם, משהו פשוט משחק, אלא עולם שלם, ואלה שבאמת מתבוננים, כמו שצריך בקודים שמצאנו, אז מיד רואים שהם מדברים פה על דבר אלוקי, עליון. כן, חשיבות לדעת לתופעה הזאת שרואים פה, באמת ממצא מעניין של דוקטור קאס, שלום שנפטר לפני כמה זמן, כמה חודשים, תרם הרבה מאוד לנושא הזה של קודים בתורה.